להיות יום אחד בבית כדי להבין מה המשמעות של זה, כדי להבין איזה סיפור מדהים זה ללוות ילד כזה 23 שנים. נכון, 23 שנים, אדם כבר? 23. יותר. מדהים. דודי, כן. מה אתה מביא לי? תרבות. כן, פסטיבלים, תערוכות, סיפורים, אז בואו נתחיל עם הפסטיבל. יש פסטיבל שנקרא פסטיבל בינלאומי למחול באשדוד, מתחיל היום בערב. באשדוד? באשדוד, פריפריה, מסתיים ב-14 לחודש. עשרות מופעים, מחר יש מופע פתיחה שמתקיים בערב עם אלי בוטנר, אביב כנר, נסרין קדרי, ויש כל מיני מופעים אחרים עם יוסי אזולאי. הביאו הרכבים ממש יפים לשם. יש גם את יוסי אזולאי וגוסטו ואלפי רקדנים שיהיו על הבמה. 4 ימים, מתחילים היום, מגניב לגמרי. לילדים, מגיע לארץ בעצם, הפכנו להיות כאילו מעצמה כזה שהכל מגיע לארץ. אז עכשיו מגיע לפה פארק הדרכונים. מה זה פארק הדרכונים? או, טוב שאתה שואל. אז מסתבר שמביאים שם גם דרכונים בגודל מלא כזה, לתצוגה בעצם, ויש לך אפילו מציאות מדומה שאתה יכול לרכב על גב דרכון. במציאות מדומה, כן, כמובן. אתה לא באמת עולה על הדרכון. דרכון גדול, בהנחה שזה מתכתב עם דינוזאור, זה יצור די, די גדול. כן, זה ענק, אז בגלל זה זה מציאות מדומה, ולא באמת עולים עליו. אפשר עוד לעשות שם... חליסי תהיה שם? הם הדרקונים חליסי? לא, אבל אתה יודע, אני לא ראיתי את הסדרה הזו אף פעם. לא ראיתי משחקי הכס? לא ראיתי משחקי הכס, אבל הייתי... ישראל קפלוצ'יק, תוציא אותם מהאולפן. אבל רגע, רגע, לזכותי אמר... נתן קרני, תוציא אותם מהאולפן, מנהל אולפן. לזכותי אמר שביקרתי בהרבה סטים של הסדרה, גם באירלנד. זה לא מעניין אותי. זה כמו להגיד, אני לא מכיר אף שיר של הביטלס, אבל יש לי טישרט שלהם. אז מה עשינו? ובכל מקרה, יש שם מתחם מתנפחים ומתחם לקטנטנים, וזה הולך להיות בפארק גני יהושע, במתחם הגולפיטק בתל אביב, החל מהראשון לאוגוסט, ואפילו לתוך שנת הלימודים. כי היא מתחילה השנה ביום שישי, נדמה לי, הראשון ספטמבר זה יום שישי, נדמה לי, כן, אז כאילו, כל כך שמח שאני כאילו מגיעים, כאילו מגיעים לחופש, כזה. לא בגיל. טוב, יש לנו את וינום TLV, שזה בעצם תערוכת יין, וזה פסטיבל יין בתל אביב, שהולך להיות יחד בשיתוף פעולה עם אמריקן אקספרס. עשרות יקבים שהולכים לעשות דוכנים שם, הכניסה היא בחינם כמובן. איפה, איפה? אני אשמח לבקר. אתה באמת אשמח לבקר? אני למשל, לראות מה קורה, מי נגד מי שם. אז זה בתל אביב, במתחם סורונה למיטב ידיעתי. הופעות חיות, חוויה אורבנית מושלמת, ויש שם המון המון דברים, כמו שאמרתי, המון עשרות דוכנים של יין, גבינות וכל מיני דברים כאלה, כמובן שהיין יעלה כסף, השיטוט בין הדוכנים יהיה בחינם. אז זה גם נחמד, מי שרוצה לעשות את זה. בחיפה, אם אנחנו כבר מדברים פריפריות, אז אנחנו כבר בואו נצפין לחיפה. אז יש לנו את התערוכה של גוסטב קלימט. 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 אני לא יודע להגיד את זה נכון, אבל אתה יודע להגיד את זה הכי טוב. אז היא מגיעה למדיאטק, למדעתק. שמעתי על זה, שמעתי. כן, ביום שישי האחרון. תערוכה שהביאו מהלוברה בפריז, לדעתי. כן, זו תערוכה שרצה בכל העולם, וזה עם ציורים שמוצגים ב-360 מעלות, עם אורות וצלילים, ומוצג תלת מימדי של הציורים שלו. כן, סיפרו לי על זה. מתחם של מציאות מדהימה. סיפרו לי שזה משהו מדהים, מדהים. מי שהיה, אגב, אני יכול להגיד לך שביום שישי האחרון הם פתחו את זה בעצם, מי שהיה שם אמר שזה מדהים, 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 מדהים. באמת, אנחנו גם רואים את הווידאו משם. אמרה לי, למעשה אחת הנשים שמעורבות בהבאת התערוכה הזאת, היא ראתה אותה בפריז, והיא אמרה, אני חייבת להביא אותה ארצה, הביא אותה ארצה, ואז סיפר לי מישהו אחר, שהיה עם הילדים, שזה, הוא לא ראה דבר כזה בישראל. הוא לא ראה דבר כזה. אז הנה, אנחנו גם רואים ב-VTR, בווידאו שלנו, זה מדהים, מדהים, מדהים. המדעטק זה באיפה זה? המדעטק זה בחיפה. בחיפה. כן, אוקיי. המוזיאון הלאומי למדע, בטכנולוגיה אוקיי. וחלל, בטכניון בחיפה. יפה. ונסיים עם פסטיבל אסטרדה בזיכרון יעקב, שזה הפך להיות, מסתבר, משהו קבוע, שכן, כמה ידע, שנים, מה כן, קורה אז שם? הנה. מי נגד מי? זה פסטיבל של שילובים שכל המטרה היא בעצם לייצר חוויות תרבותיות חד פעמיות לקהל שמגיע לשם בעצם. תומכים? המון אמנים שמשתתפים שם, קורין אלעל, יהודה קיסר, ראיה קורא, מאיר דלל, יקיר ססון, מקהלת נשות הרפואה. זאת אומרת, באמת, מכל הקצוות המוזיקליים הקיימים. מה, ברחוב כזה? זה פסטיבל רחוב כזה? כן, זה פסטיבל רחוב כזה שבעצם עם אמני קרקס ולקות בחול ותיאטרון רחוב ויריד אמנים. נחמד. הכל ברחוב הראשי של זיכרון יעקב. מגניב לגמרי, זה גם בחינם. עוד יותר נחמד. תקשיב, אני גרתי ליד זיכרון 25 שנים, אתה עושה תמיד רחוב פעם, פעמיים, שלוש, כן, ואז אתה ממצא. כן, ואז אתה אומר, אנשים מגיעים, באיזה יופי פה, אני אומר, טוב, אוקיי. כאילו, באהבה, אני פשוט... תשמע, כמו בכל מקום אחר, אני, כן? אני חזרתי עכשיו מאיטליה, כשאמרנו, נסענו לאיזה עיר באיטליה, אז אמרנו, מדהימה, נורא יפה, אז אמרו לנו, אתה יודע, איטליה, איזה, המקומיים, אמרו לנו, פירנצה, איזה, כן, כזה, אני לא טרופאה, אגב, בדרום, משהו. אבל בסדר, נו. דודי טל, יקירי. תודה, תודה, יקירי. תודה רבה.